אנו שומעים כמעט כל שבוע על עוד מקרה של אלימות נגד נשים, אבל לרוב הכותרות חולפות מהר ואנחנו ממשיכים הלאה. מאחורי כל דיווח כזה עומדת אישה עם סיפור, עם משפחה וחיים שנפגעו. איך האלימות משפיעה על הקורבנות ומה אפשר לעשות כדי להילחם בה? אנטה, בת 43, אימא לשניים, גרושה, שחוותה אלימות שהחלה במהלך ההיריון הראשון. כשהייתי בהיריון עם ילדה הראשונה שלי, התחילה אלימות מילולית וכלכלית, וזה לא היה מוכר לי, לא זיהיתי את זה לפני נישואים. לקחתי את זה מאוד קשה, בהתחלה לא הבנתי ממש, החלתי מה קורה, ואז כשזה הפך להיות לאלימות פיזית, המצב שלי הידרדר. אני עבדתי בחברת נדל"ן ופשוט נפשית התמוטטתי, לא יכלתי לעבוד, לא יכלתי להמשיך אפשר להגיד את החיים. הייתי מסתכלת כל הזמן על הילדה שלי, תינוקת, כשהיא נולדה, וראיתי פשוט שאני צריכה לעשות משהו כדי לחיות, כי הילדה הזאת צריכה אותי, ואני הרגשתי שהמצב נפשי שלי מדרדר, והייתי לבד, אף אחד לא ידע. במשך 2 הייתי עם סימנים, חוויתי את זה, לא ידעתי מה קורה, לא ידעתי למי לפנות, התביישתי לחשוף, התביישתי לדבר עם חברות, התביישתי בעבודה, וכן, אני הגעתי למצב שפיטרו אותי מעבודה, כי הייתי עולה על הגג וכל הזמן בוכה, וזהו, וזה פשוט הלך והידרדר. הגעתי למצב במצב כזה פשוט כאילו הייתי צריכה מישהו לשתף כדי להבין איך אני יוצאת מזה, וזה לא קרה. במהלך השנים תמיד עולות הצעות חוק בכנסת כדי להגן על אנשים. ההצעות חוק שנפלות על חודו של קול, ולכן אנשים פרטיים מרגישים צורך להקים עמותות עבור אותן נשים. טלור וג'די, בת 22, מנהלת קשרי ממשל בארגון שנקרא הלובי למלחמה באלימות מינית. הסיבה שהכל קרה זה בעצם שאני עברתי אונס שמאוד דובר במדינה, פשוט בלי השם שלי, כי הייתי קטינה. כשהייתי בין כיתה ט' לי', בגיל 15, שאחריו פשוט היה קורונה, והיה לי משעמם בבית, והעליתי איזו בדיחה מפגרת לטיק טוק על מה שעברתי, לא נכנסתי לזה חשיבות, זה התפוצץ, ואז גיליתי שהאינטרנט צמא לידע, וככה התחלתי להנגיש את המידע והכל, ולאט לאט נחשפתי לקידום מדיניות ולתחום, וגיליתי שיש הרבה מה לעשות. אני קיבלתי אתמול הודעה באינסטגרם ממישהי, שלא הכניסו אותה. אתמול? כן, אתמול בלילה. מה זה לא הכניסו אותה? מה היא כתבה לך? בוא נסתכל רגע בעוד. לאחר כמה שעות ממושכות של המתנה וכאבים מטורפים, היא חזרה לבית שלה ללא בדיקה, ללא עזרה ראשונה רפואית אחרי כזה אירוע, וללא אספת עדויות, שזה סופר חשוב. מתקשרות אליי נערות, בנות 12, 13, 14, שמתקשרות לחדר אקוטי בלילה, ואומרים להם, אל תבואי. זוהר, יש פער. שיש פער מאוד מאוד גדול בין השיח הציבורי לבין המצב במדינה, כאילו המצב של המדיניות. זאת אומרת, השיח, ראינו את זה בסיפור של נעמה שחר ושיילי עטרי, החיבוק הגדול שהן קיבלו בשיח הציבורי, ואז הן נתקעות שוב ושוב מול המערכת, אם זה החקירות במשטרה שלוקחות המון זמן, ולוקחות לפעמים שנים, אם זה מערכת המשפט שהדיונים נדחים, ונהיה ממש עינוי דין של נפגעות, אם זה הצווי איסור פרסום, שממש הפסיקה של השופט שטיין היא תקדימית, זאת אומרת. אני חייבת להגיד שהשיחה לא הייתה נעימה בכלל, וגם הייתה ככה, הגיעה לרמה של צעקות. זה מייאש, כי אפשר לעבוד, אני 4 שנים עושה את זה, יש דברים שאני עדיין מתעסקת בהם, זאת אומרת שהתחלתי אותם לפני 4 שנים ולא הצלחתי לסיים אותם, כי זה לוקח, הכל לוקח המון זמן וזה מייאש, אבל אני חושבת שגם א' נפגעות שניגשות ואומרות שזה עזר להם, וגם פשוט אי אפשר אחרת, כאילו אי אפשר פשוט לא להאמין שיהיה יותר טוב, באמת, אי אפשר. אלימות, בין אם היא נגד נשים או גברים, חולה רעה הקיימת בחברה שלנו, וצריך לעשות הכל כדי לגדוע אותה מהשורש. אם את או מישהי שאת מכירה עברה אלימות, אל תישארי עם זה לבד. תני לעמותות כמו הלובי למלחמה באלימות מינית או פורום מיכל סלע. יש אנשים שרוצים לעזור.